הרב רפי, יד כסלו, פרקי אבות. קודם כל, יישר כוח לכל מי שטרח לעזור בהכנסת האורחים המאוד מאוד יפה ומכובדת שהייתה לחבורת הטייסים שבאו. הם מאוד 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 נהנו כאן. הם החליטו שזה יהיה ככה, שהם מאמצים את העניין הזה ויבואו באופן קבוע. כל פעם זה משתנה והם באים לזמן מסוים לבית ספר לטיסה, אבל כל פעם שזה יהיה חלק מסדר ההכנה שלהם. הם כולם בעצם מחנכים את דור הטייסים הבא במדינת ישראל, והם למדו פה הרבה מאוד דברים שקשורים בחינוך, הרבה מאוד דברים שקשורים מה צריכה להיות ההשקעה בדבר הזה, ועוד הרבה דברים שקשורים בצדקת דרכנו. אני חושב שבאמת היה להם יום מאוד מיוחד ומאוד מוצלח, וישר כוח לכולם. אנחנו קודם כל רק ככה, אתמול אלעד, תרים את יד שמאל שלך נראה. דווקא אותה אתה לא יכול? זאת בסדר. אלעד קרה לו איזושהי תנועה ככה לא טובה, והכתף שלו יצא, התפרקה לו מהמקום, והיה צריך להגיע לסורוקה לסדר את זה. סידרו את זה, קודם כל צריך להיזהר, ואני אגיד לכם מה הכי צריך להיזהר. אני עוד זוכר את הנפילה הזאת של איזה יום אחד אריאל הרביט שם איזה חליק על ביציאה שלה מהמטבח. יש שם הרבה פעמים מכל התנועה, יש שם הרבה שמן וזה. זה כתף יוצאת החוצה בשנייה, זה כלום. אתה עושה תנועה עם היד חזקה והיא יכולה לצאת. בטח אם אתה מחליק על הרצפה ואתה שם יד, או שהכתף שלך נתקעת במשהו. ואחת שהיא יצאה, בלי להביל אותך אלעד, אבל אחת שכתף יוצאת, הדבר הכי חשוב זה שזה לא יקרה עוד פעם. אבל אם זה קורה עוד פעם, אז זה כבר עובר לניתוח. היום הניתוחים הם מאוד משוכללים, אבל פעם היו פשוט פותחים כאן את הכתף, רק שתדע, פותחים פה את הכתף ומקצרים את הרצועות. היום גם עושים את זה, אבל עושים את זה בדרכים יותר פחות פולשניות. אז מאוד מאוד זהירות מהדבר הזה, אני אומר את זה כי אנחנו יכולים לשים לב למשהו, במיוחד באזור המטבח או בזה, לשים לב שם לכל העניין של ההחלקות. עוד הרכב חוזר, וכבר הוא היה צריך להסתובב ב-180 ולסור חזרה לסורוקה, והפעם בחור שנסע על אופניים, אליחי, נסע על האופניים ו... עשה שם איזושהי שטות בתכנון של הנסיעה, והוא התהפך על האופניים ושבר את היד ושבר את הלסת, ובסנטר גם כן איזה פיצעון קטן. חבל, אלה דברים שאפשר למנע מהם. אם אתה שם על אופניים את הסוויצ'ר ככה שהוא יתקע בגלגלים, אז הוא יתקע בסוף. לא צריך לבדוק מתי זה קורה, זה בדרך כלל יקרה גם בשיא המהירות שלך, אם אתם רוצים לדעת מתי זה קורה. אז חבל לבדוק. בכל אופן, מאוד מאוד חשוב שכל אחד גם יקפיד על זה אצלו, וגם יקפיד על זה בעזרה, שהחבר שלו לא יהיה תקוע בתוך העניין. אמר להם רבן יוחנן בן זכאי לחמשת התלמידים שלו, צאו וראו, משנה ט', פרק שני.
צעור הוא, איזוהי דרך טובה שידבק בה האדם. מה הדבר, או בעצם, מה הדבר, או מהי התכונה שהכי חשובה שאדם צריך להידבק בה? רבי אליעזר אומר עין טובה, רבי יהושע אומר חבר טוב, רבי, מה התכונה בחבר? חבר טוב, רבי יוסי אומר שכן טוב. רבי שמעון אומר הרואה את הנולד, רבי אלעזר אומר לב טוב. אמר להם רואה אני דברי רבי אלעזר בן ערך, מי דבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. החלק השני של המשנה, לצור הוא איזו, איזו דרך רעה. מידה טובה, מידה רעה. כמובן, מי שאמר עין טובה אומר עין רעה, ומי שאומר שכן טוב, שכן רע. צריך להבין את, את היסוד הזה. מי שהעין שלו, מי שהעין שלו רואה טוב, אז הוא מחנך את עצמו להתבוננות מאוד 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 מסוימת על המציאות. להתבוננות שיש בה, שרואה כל דבר מהצד הטוב שלו. זאת מעלה. מי שיש לו המעלה הבאה, היא מדרגה אחת הלאה. מה קשור, מה המדרגה של חבר טוב? מי שרואה, מי שיש לו חבר טוב, יש אנשים שיש להם אלף חברים, אין להם אף חבר. אבל מי שיש לו חבר טוב, פירושו של דבר, שהוא מוכן לראות בחבר את הצדדים הטובים, ולשתף אותו, ולהיות שותף איתו, ולהיטיב איתו. שכן טוב זה מעגל יותר רחב, כן? זה לא שכנות טובה. שכן טוב זה מעגל יותר רחב של לראות את הטוב. לב טוב, שזה המדרגה הבאה, לב טוב זה, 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 זה לדעת מה המקור של הכל. ולכן כשרבי רבן זכאי אומר, הוא אומר בעצם בכלל דבריו דבריכם. לב טוב פירושו של דבר שהכל יוצא מהמקום הנכון, השורש הוא מהלב. וצריך לדעת שכשכתוב ולא תטורו, אז כתוב קודם כל ולא תטורו אחרי לבבכם, ורק אחרי זה ואחרי עיניכם. כי איפה שהלב של אדם נמצא, העין שלו ניגשת לשם. אם הלב שלך מסתכל על, אם הלב שלך חושב טוב על משהו, או חש טוב כלפי משהו, העין שלך תחפש את המשהו הטוב הזה. ואם הלב שלך חומד משהו, העין שלך תלך ותסתכל על זה. אבל אם אתה שומר בלב כל הזמן על נקיות ועל טהרה ועל טוב פנימי, אז גם העין היא כמו העין, זה כמו מצלמה. מצלמה של הלב, היא רק מצלמת. התשליל, אני יודע, הדיסק, נמצא בלב בכלל, לא בעין. זה העין, זה הצד החיצוני. לכן אומר רבי יוחנן בן זכאי, שבכלל דבריו דבריכם. והרב קוק אומר באורות הקודש, משפט מאוד מאוד מיוחד, שמסתכלים באמת בצד הטוב של כל אחד ואחד, מתאהב האדם על הבריות. יש לכל אחד ואחד מעלה. לכל אחד ואחד, זה לא משנה מי, לכל אחד ואחד יש לו משהו מיוחד. אם אתה, שני דברים, א', אם אתה לא מזהה את זה, זה בעיה שלך חמורה ביותר, שאתה אומר, תשמע, בן אדם הזה, מה יש בו טוב? כלום. אין דבר כזה. ודבר שני, וזה המשך המשפט, מי שרואה את הצד הטוב בזולת, אינו צריך אפילו לאבק של חנופה. אתם שומעים? הוא לא צריך אפילו פסיק של חנופה בכדי להיות איתו באמת בקשר טוב. כי חנופה אומרת, אני לא שם עליך, אבל לא נעים, אז אני מדבר איתך. לא, יש בך משהו שאני יודע שהוא טוב, הוא אמיתי, ואני רוצה להיות קשור בך, כי הדבר הזה הוא מעלה שיש לי במה להידבק בה. זה מצד האמת, זה מצד העניין.
ודאי שיש לזה הרבה מקום. ויש דבר, יש דבר נוסף שלא אמרתי לכם, זה הרואה את הנולד. אחת התכונות שמה, הרואה את הנולד, זה אדם שכל הזמן מחפש איפה הטוב נמצא. ייצור, כל התכונות שראינו שייכות אל הדבר שהוא, אל השורש הכל כך יסודי של אדם. לראות טוב, להרגיש טוב כלפי הזולת. לחפש, הרואה את הנולד, לא במובן של חכמולוג שיש לו יכולת ככה לראות שלוש צעדים קדימה סתם, אלא הוא רואה את הטוב שנמצא הרבה מאוד קדימה. מסופר בגמרא בברכות בתחילת פרק ראשון על דוד המלך, כתוב ככה, דוד המלך כשהיה בימי אמו ישב ואמר שירה, יצא ואמר שירה, ינק אמר שירה, ראה במפלתם של רשעים אמר שירה, הסתכל ביום המיטה אמר שירה. מה הוא עושה? כל החיים שלו הוא על כל דבר הוא אומר שירה? כן. כשאתה רואה את הנולד של כל דבר, כשאתה רואה את הטוב שנמצא בכל דבר, כל דבר מעורר בך שירה. אתה לא נכנס לאיזשהו מצב כזה של ייאוש. אתמול נתתי להם שיחה גם כן לטייסים כאן הזה. אמרו, איך אתם, איך הסתדרתם, ואיך יכולתם, ואיך, כלומר, לא מצד טכני, אלא איך אפשר, עם כל העומס של הדברים, לראות קדימה ולחשוב שהכל מתקדם לטובה, וזה אמרתי להם, תדעו לכם, לנו החיים, אמרתי, לנו החיים קלים. ככה, במילים האלה, אמרתי, לנו החיים קלים. אנחנו יודעים שכל דבר שקורה, יש לו השגחה אלוקית שממנו הוא קרא, ואנחנו יודעים שמזה יצא דבר טוב. הוא קרא בכדי לגרום לטוב במציאות, בנתונים המסוימים. ולכן אני לא, לכן כשקורה משהו, עד שהוא קורה, אני פועל בדרך אחת. אחרי שהוא קרה, אז אני יודע שמה שקרה עכשיו, זה כלי העבודה החדש שאיתו אנחנו פועלים. זה, בסדר, זה המובן של לראות את הנולד. נולד משהו, גם בו אני רואה טוב. אני לא נכנס עכשיו למעגל שאומר, זהו, ניתקתי מגע, אני עכשיו לא קשור בקדוש ברוך הוא, לא קשור בשום דבר טוב, ניכנס עכשיו לבונקר לכמה זמן. לא, עכשיו מתוך זה יתגלה הטוב. זאת התכונה היסודית, שחושב שככל שנצליח לאמץ אותה, יהיה לנו, נראה בזה ברכה רבה. הרב קוק חזה וצפה כשהוא ראה את כל הכפירה וראה את כל הנוער הישראלי של לפני 100 שנה, ראה אותם מסתובבים בקומוניזם ומהפכות ורעיונות, ואמר, אני רואה פעמי תחיית משיח. אמרו לו, מה, נפלת על הראש? אומר, זה מה שאני רואה. ומעיד עליו, רבי יוסף הנקין, מעיד ככה במילים האלה, שאלו אותו, מי לדעתו צדק בהדרכת הכלל לפני 100 שנה, זה היה לפני השואה, אחרי השואה ברור מאוד מי צדק, אבל מי צדק בהדרכת הכלל? אז הוא אמר אז, ללא ספק, דבריו של הרב קוק התגשמו אחד לאחד. זה, מכוח מה הרב קוק ראה את הנולד? רק מכוח הלב הטוב. כולו, ככה מעידים, כולו היה לב טוב אחד גדול. ככל שאדם יותר מפתח לעצמו לב טוב, אז גם יש לו את היכולת גם לראות בנולד את הטוב, וגם לבנות את התכונה הכי יסודית שלנו, הכי מדמה לאלוקות, וזה תכונת הטוב הפנימי. העין רואה והלב רוצה טוב. שיהיה בוקר טוב ויום טוב.